איך מגיעים למשרדים שלנו. זה הצומת לישנסקי, פינת הכשרת היישוב. אנחנו יושבים במתחם של תינוקות, זה אנחנו. פה יש כניסה לחניה, יש שער, יש כניסה לחניה. נכנסים לחניה. לחניה. יש אפשרות לחנות את הרכבים בחניות שלנו, זה החניות המסודרות שלנו. אנחנו נמצאים בקומה ראשונה, עושים המעלית. יוצאים במספר 1, יוצאים מהמעלית, לוקחים שמאלה, שולחים פה דלת שחורה, נכנסים, עד הסוף. ובדלפק יקבל אותנו רן החמוד.